אני עולה מהגרפלר פה. הם שלושה פה. מקודם הורדתי אחד שם לדאון. דוחף, דוחף. וואי, זה הפוש יפה. היום הוא בחנות פה? יש פה מישהו בחוץ. חפי, הוא נחת הרגע באמא שלי. בדאון? לא יודע אם לדחוף את זה. זה במנהרה. אני דוחף אז. לדעתי, כי... ג'י. וואי, משחק מעולה שלי.